עומר אלימי, RFA 2025, קטגוריה 15-17. רגע, אני פה עומדת כל הזמן. אני עומדת כל הזמן. שמי פה? רגע, תיישר את הקו. אוקיי, את רואה שזה 3 מטר, את האדום? רגע. יופי, צלמי את הכדור שהוא 20 ליברות. וצלמי אותה למעלה? צלמי אותה למעלה. יופי, תלכי עכשיו אחורה, כמו שאת, תמשיכי ללכת, זריה מהמות. עומר, תעמוד פה, תשאר בפריים. צלמי את המות. צלמי את המות. מות 20. את הפלטות. בסדר, תקריא להם, עומר. מות 20. 2.5. 5. בצד השני צריך. תישאר בפריים כל הזמן. גם עם הרגל שלו, רק היד, זה בסדר? אבל שישאר בפריים. מות 20. 2.5. 5. בסדר, עכשיו דניאל הוא צריך להיות כל הזמן בפריים. לעצור את זה? לא ללחוץ. נכון. לא פעילה, אנחנו מתחילים את ההצגה שלך. כי עכשיו אם אני לוחצת סטארט זה עושה 10. את הלחיצה הראשונה, קודם תקשיב. אוקיי. פה, תצלמי אותה, היא מציגה. אני התחלתי את ה... תגידי איזה גם, יש כל מיני מאסטרים, לא? 35 עד 39. יופי. מעולה. עכשיו, בואו. לאן את זורקת אמרנו לפה, נכון? זה הגובה שלך. תשעה אפילו צריך. זה של עומר עם איך שהוא השתמש. בואי. 9 פיט. בסדר? צלמי כדור. 14 ליבות. אוקיי? צלמי כמות, ושאלה כל הזמן תהיה בחיים. אני לא יודע אם זה מצלם, זה קיק. משקל, סיימתם? שאלה כל הזמן להיות בחיים. עכשיו עוד 10 פה. ללכת לשם, פעילה צריכה להישאר כל הזמן בפריים. דניאל, אתה מוכן? לא, שנייה. אבל אם כבר הציגו, אתה צריך להציג עכשיו. כמה אחוז אני? 64. מצב טיסה, אז נראה לי שזה יהיה בסדר. זה הכניסות שלי אבל במשקל שיצאתי צריכה לקחת לעשות זומים ולראות בין משקל אצלך. מה שלא הצלחתי לא כותבת. פה זה, כן? זה מקבל תיקוני סיבוב. תראי, 48? לא, זה ככה. יש לך הערוד, אז לא צריך. זה כמה, 12, 10, 15, רק תקבל כסף, זה לא תקבל. יאללה. תפעילי את המצלמה בלחיצה הראשונה, אבל דניאל, עכשיו היא צריכה להביא את המצלמה לפה, כי אנחנו לא רואים את כל המדידות. לא ללחוץ על 10 שניות, לך תראה לה מה צריך ללחוץ. לא את הלחיצה השנייה, את הלחיצה הראשונה של ההצגה. פשוט יוצאים מהאפליקציה ונכנסים. לא, סתם. זה התחיל לצלם? ריקורדינג. ריקורדינג. אקטיב טיים. בסדר, בואי. כן. כן? אבל לבוא למצלמה, איך תראו את המדידות. פה אתה זורק? קח את המטר למטה. מה? למה יש כאלה? את מה שיכול לרדת. הבנת? חבר'ה, שמתם מצב טיסה? כן. אני לא שכחתי.
שימו, כי אם זה מתקשר לכם... אפשר תוך כדי לשים, נקרא משהו? לא, אי אפשר תוך כדי. אז נראה לי אני צריכה לעשות את ההצגה שלי עוד פעם, ושתוך כדי לשים. כן, אתה תשאיר שם. לא בטוח שזה יאפס לך, תנסי. לא, כן, אם מתקשרים זה מהפך. לא, אם היא שמה עכשיו כזה מחליקה למטה ועושה מצב טיסה, נראה לי שלא יקרה כלום. רק שלא תצא מהפריים. לא, שהיא לא תצא מהפריים. שזה מות 20 מפה. אתה צריך את הדף הזה? אמרתי לה, עכשיו עשיתי מצב טיסה, זה סובבה, עשתה, יחזירה, זה בסדר? אני מקווה. כן, לא תעשי מהפריים. אוקיי. אוקיי, תישאר בפריים, דניאל. זהו, אתה צרמת אותו, שישאר בפריים. קורה. לא, זה כבר קרה לי באופן הזה. קורה. קרה לי בפעם... חבר'ה, את הלחיצה הבאה של 10 שניות אנחנו נעשה יחד. בסדר? אנחנו נעשה יחד, רק אני צריך לדעת, עומר, אתה מוכן? כן. טוב, תהילה, את מוכנה? דניאל, אתה מוכן? אני לוחצת על הסטארט, עומר, נכון? לא עכשיו אבל. לא, אבל הסטארט הוא מתחיל את הקאונטדאון? הוא אומר 3, 2, 1, וב-1 את מתחילה. אבל על הסטארט, לא על ה... טלפון בסדר, נוגע? יופי. עד איפה מותר לו להתרחק? שמאלה, ימינה. תגידי לו. כן, רואים את הכל? בסדר. טוב, תזכור דניאל, לא לצאת מהפריים. אתה לא יכול פתאום ללכת לשירותים או משהו. יכול להשתין מהחלון. סוסי, תן לו ביס. חבר'ה, זה בסך הכל עוד אימון, כן? זה כמות חזרות, כולם מוכנים, דניאל אתה מוכן? רגע, פה אנחנו... כן. אוקיי, כן, עם הגב לקיר תעמדו. את לא צריכה להיות תשובה לכדור שלה? תעמדי. יצא לכדור. כן, דניאל, תעמוד במקום שלך. שים הגב לכדור. מה? כולם מוכנים, חבר'ה. 10. ללחוץ, כן. בסדר. לחץ, דניאל. תגידי לי 3, 2, 1. תגידו להם. מי שלחץ. 3, 2, 1. עומר, תתרחק מהקיר, חזרה האחרונה, לא לצפות. מילה 8-7, אני לא הייתי עושה יותר, כן? לנשום קצת, לא למהר להיכנס תקופה. כמה הם צריכים לעשות? 15 במצטבר. פחות מעניין אותך את המחזרות. לא, סתם מעניין לדעת למה...
קצת יותר גבוה. קדימה רגע, חמישיות, 5, לעלות, לא צריכה לנוח יותר מדי לך. לגעת בבר, לגעת. לפחות לא היה חזרה. לא לספור מה שלא חזרה. גם תגובות, גם סירים. זהו, לא לספור. להתיישר כל פעם, כן. לא להתקרב קרוב, כשאתה מתקרב קרוב הכדור לא פוגע. חבר'ה, 3 דקות בסוף החלק הראשון.
קח את המות צעד, עומר. קח את המות טיפה אחורה. סבבה. אני אקריא לך, תמשיך. עוד 3, 2, 1, 10. חבר'ה, לנשום, להירגע, לא לצאת מהפריים, לעבור למשקל, נצטרך לשנות משקל, תשנה משקל, נצטרך להחליף נעליים, שחליף נעליים. זה היה אמראפ כאילו? זה היה אמראפ? אוקיי. כן. שים את האלה, אומר. באיזה משקל אתה מתחיל? עם 40. 40. אני לא צריכה להתקרב עכשיו לצלם. בסוף. בסוף. בשביל לצלם את המשקל. כרגע לא להתקרב. עומר. עומר, המשקולות האלה צריכות להיות בפריים? כן, חבר'ה, עברו 2 דקות ו-15 שניות. אני מציע להיכנס לראשון. מה, עכשיו זה הסנאץ'? כמה חזרות? חבר'ה, הראשון אתם חייבים בוודאות לעשות. כמה שיותר? כמה שיותר קילו. גם הסנט שלך היה כזה, שאני לא בטוח שתשיבו אותו, אבל לא היה שבירת מקביל. תהיה מרוכז. אז אמרתי בהתחלה, זה צריך להיות משקל שאת בטוח עושה. אתה מעלה? זה לא משקל שאת בטוח עושה. בוודאות 40 זה שלי. אוקיי, אז תשארי איתנו שבאמת היו עושה עוד 40 שלך. אני בירידה לאט, לשבור מגביל לעשות מהר. הסנט לא הולך לבד. עומר, בסדר 40? כן, אני העליתי 42. מילה, לא לקפוץ פה ולעשות טרק. לקפוץ פה ולעשות טרק זה לא סנט.
תהיה מרוכז, אל תמהר. כמה זה היה פה? ב-16:30 תיכנס. טוב, יקחו בחשבון שב-18 תסיים חקירה, אז לא להגיע עד 18, תסיים לפני. שתי דקות מעכשיו, חבר'ה, 2 דקות מעכשיו. לרדת מתחת למוטילה, יופי. עכשיו, לאט לרדת. ולקום מהר. מעולה, קומי. ולזרוק. עכשיו, תשארי ליד המוטילה, תתקרבי, תצלמי את המשקל. אתה יודעת מה לא צריך? בסוף, המשקל לא ישתנה. עומר שלך, כנס מתחת למשקל, זה לא כבד לך, קדימה. רד חצי ספורט, עומר. שלך, בום! טוב מאוד! יס! בום! בסוף לסיים את המשקל, עכשיו עומר, אני צריכה להתקרב. וישר זאת הכנזו הסודרת. שבי, דניאל תתקרבי, תנו משיכה קטנה, תראי שאת ב-0-0. אני אגיד לך, רגע, חכה. 3, 2, 1. תחזירי את האבן חזרה למקום, התחלתם מילה. תגיד לי איזה 3 קלוריות לפני. דניאל, שהוא מתחיל את הברפי צריך לוודא שהוא נמצא כל הזמן בפריים, שהוא לא מחוץ לפריים, שזה לא נמוך מדי. צריכה לזוז טיפה, תזוז טיפה. חבר'ה, אתם נראים טוב, זה שיא האימון, קדימה. יש לכם 11 דקות ונגמר. עוד 11 דקות ואתם מאחורי זה. יאללה, עוד 10 דקות, חבר'ה.
10 דקות ונגמר האימון. נאפס מהר, בוא. כן, כן. ברתי עד קדימה לצלם, עומר, נסיים. כן, רק כאילו שרואים את ה-50 עוד שתי קלוריות. אוקיי, תאפס. אל תעצמי, 20 שניות, לא לעצור. הילה, לאט אבל להמשיך, כל הזמן, להמשיך, להמשיך. 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1, עלי. זהו. אוקיי, עומר, רגליים.
תעברי! אל תסתכל על השעון. עוד. 2, הילד חתירה! רצה, הוא כן. יאללה, הילה, שבי. אחרון. סשן אחרון מהיום. מה אתה אומר? סבתא? כן. יאללה, תחיל כדור, לעבוד עם הרגליים, לא עם הידיים. רגליים, חזקות. תגיד את הרגליים עכשיו. תגיד אותם. לא לעצור. אין דבר כזה לעצור. להמשיך. עומר, ריכוז, קדימה. מה שתצליח. מה שתצליח. חזק עם הרגליים. תראי את האלה של הרגליים. חבר'ה, 2.5 דקות לסוף האימון. יופי, נמשיך, קטן עליי, חזק מהרגליים. עוד דקה, עומר, עוד דקה. לעבוד, קדימה. תעברי! עלי, קומי! 20 שניות, יופי, תעברי! לעשות פרק, לעבוד. תעברי! קומי, הילה, 10 שניות, קומי, תעברי! 10 5 תחילו להם זמנים, להקריב 3 2 1 זהו. טוב מאוד, לא לכבות מצלמות, לצלם את המות. בסדר, לצלם את המות. הוא צריך להיות בפריים? כן, הילה, שילה בוא. אני אגש למות. כן, זה המשקל של הסנאצ'ים. מה? לא משקל,
בוא תזכה לפה. רואים לפני? כן. זה 1:15, רואים את ההדרה? רגע. הנה. כן. 10. פה. סבבה. רואים? ו10. כן. טוב. זהו? עצרת. יס. תודה רבה.